מורות קראו לי מעופף, יושב לי בכיתה ומתופף, ג'אן ספורט, רסטות ומשאף, שם ראש וחורף, שהכל יישרף, זה עוד בוקר ב-י' א' 2. על הכיף, עייף, בחנו אותי על הד, הז, הב, כשעמדתי על שלי, אמרו לי שב, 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 טקסט, טקסט, אין לב, אין לי מה להתלהב, והראש על הבנות והמחשב, שהדלת נדרקת והכיתה משתתקת, למדנו איך לנתק את המחשבות, אז ככה שבשקט, בשקט, נוצרה צלקת, צלקת, שלרפא אותה לקחו שנים רבות, יצאתי לחיים ברגליים יחפות, אני שורף שנים יפות בתוך כיתות שקופות, אני זוכר את הימים, אני זוכר המון תקופות טובות, ובעיקר איך למדנו לחבות, בובות, בובות. גברת תונה הוא בסך הכל בסדר, ילד גבר לא מעבר, הוא בסך הכל בסדר, ממוצע שלו ממוצע, הוא לא כל כך מחשיב, אם הוא יכול להתעניין יהיה מגניב, הוא מאחר, הוא מדבר, הוא מקשקש, הוא מצייר, הוא מסרב להתבגר, הוא מסתגר, הוא יכול להשתפר, הוא יכול להידרדר, העיקר שהוא בוחר את הנתיב שהוא בוחר, שעות על גבי שעות, נפלתי שמה בין הכיסאות, מאמין לכל נכשל, אומר אמן לתוצאות, לקחתי אחריות על השגיאות, היום מפנה בחזרת האצבעות, על החומר יריתם במתח, מקצועות שלא שונו מהפלמח, הכסתח על גבי כסתח, כך למדנו בעיקר איך לצבור חובות, להסתדר על המדף ולקוות, בובות, בובות. הקשבתי לדוג פאון, לשכוח קצת מכל המחשבות שפתאום באו, הבנתי הכל וואו, ישבתי שם סתם, מיותר כמו הסיכה על הכיפה של חנוך דם, איך תלמדו אותי לסמוך על עצמי, לחתום על חוזים, לגלות הרגשות שבפנים, לבנות יחסים, איך ידע לחיות בשלום, איך תלמדו אותי לחלום, אתם לא יודעים חלום מהו, הייתי שם מיליון פאון, שכל עוד הם ימשיכו לצפצף באותו סאונד, ככה יישמע גם העתיד שלי, אז המילים שלי הם כמו אגרוף את הראש, פאו, תודה לאל אני לא עוד רובוט, שתלמדו אותו לקרוא פקודות, שלום ורוב תודות, כשתחתוך את החוטים אז תבין שבפנים יש מיליון תשובות, בובות, בובות. מורות קראו לי מעופף, יושב לי בכיתה ומתופף, ג'אן ספורט, רסטות ומשאף, שם ראש וחורף, הארדקור.